קופצים לומדים עם דרור עמי. שלום לכם, ברוכים הבאים, כאן דרור עמי. והנה אנחנו שוב נפגשים בפרק נוסף של קופצים לומדים. והיום ילדים, אנחנו הולכים ללמוד את הריקוד הנפלא על המגרש, ריקוד שכולו מחווה לספורט ולבריאות. אז בואו ותצטרפו אלינו, כי אנחנו כבר מתחילים. שימו לב, השיר עומד להתחיל, אז תתפסו לכם ככה מקום שאתם יכולים לרקוד. צריכים הרבה מקום, כי היום יש גם בעיטות, אז תתכוננו. והנה התנועה הראשונה על המגרש. שימו לב, גל בקהל. מה עושים? מעודדים. אוקיי, זה מאוד פשוט. או הצלחתם? עוד הפעם, גל בקהל, יפה. אוקיי, תנועה שנייה, ביתה, ביתה שנקראת ביתת סופר קאפ. שימו לב, ומחיית קאפ. הבנתם? שימו לב, זה פשוט. בועטים, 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 ועכשיו לצד שני, בום, בים, בום, ושתי מחיות כף. הבנתם? קדימה. כאן אנחנו מנפחים את הכדור, קראנו לזה כדור מתנפח, כן. אז בואו ננפח את הכדור, שיהיה לנו בואו לשחק. כן, כן, חשוב מאוד, שימו לב. מנפחים, ושני סיבובים עם היד, אחד עם כל יד, שוב מנפחים את הכדור, ומסובבים את היד, הכדור מנופח. אוקיי, ילדים, אנחנו עוברים לתנועה הבאה. תנועת דאבל דרבי. שימו לב, קפיצה, קפיצה, ארבע קפיצות. שימו לב איך זה הולך. רגל עוקבת, רגל אחורה, רגל עוקבת, רגל אחורה, קפיצה, קפיצה, ארבע קפיצות. הבנתם? מעולה! אוקיי, חברים, אני רואה שעברנו על כל התנועות החשובות. יהיו לנו בטח עוד כמה הפתעות כמו תמיד, אבל אנחנו כבר מוכנים ויכולים להתחיל בריקוד על המגרש. אני מזמין את כולם לעמוד על הרגליים ולקפוץ גבוה לשמיים. אנחנו הולכים לצאת אל המגרש. קדימה! בהתחלה מתופפים, טופים, זמבורו, טרבוקו, כי אנחנו עושים פה מסיבת ספורט. קדימה! יפה! מעולה! אוקיי, עולים על המגרש, בועטים בכדור. בום! פעם! פין! צד שני! יפה, ילדים! אתם בועטים! פעם פעם! שוב בועטים! יפה! מעולה! עכשיו לצד שני! וואו! מחיית קאפ! מנפחים את הכדור! שני סיבובים! מצוין! יפה! אוקיי, פזמון דאבל דרבי. אתה הגדול, עלה המגרש, נותן קפיצה. לצד שני, ארבע קפיצות. אתה יכול. לצד שני דאבל דרבי. וואו! קפיצה, קפיצה. ארבע קפיצות. מעודדים. גל בקהל. יפה, בועטי, בום, בכדור, חזר, צד שני, מה זה, אתם מעולים? אוקיי, מנפחים את הכדור, שני סיבובים עם היד, שוב מנפחים, אתם אלופים! דאבל דרבי, אתה הגדול, עלה המגרש, נותן הכל קפיצה, קפיצה, ארבע קפיצות, דאבל דרבי, צד שני, יו, אתם אלופים, קפיצה, קפיצה, ארבע, שוב מעודדים, יו, אלופים, אוקיי, מסיבה, עושים מסיבה, ידיים לצדדים, מצוינים, האליפות שלך, כל המדינה זוכה, אתה מביא את הברכה, אתה מאמין בעצמך, שוב מסיבה, קהל ביציעים, כפיים מוחאים לך, וואו, אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד, אתה לוחם יוצא לקו, איזה לוחמים, מעודדים, גל בקהל, שוב פעם, פזמון דאבל דרבי, אתה יכול,
אתה גדול! על המגרש, אתם גדולים! קפיצה, קפיצה! גם אם טיפול, זה המשחק, אז תן הכל! מקצועות? אתה בדרך לצד שני? אתה גדול! מה זה יפה! קפיצה, קפיצה! גם אם טיפול, זה המשחק, מסביר בכל! פעם אחרונה, שימו לב! עולה! עם הידיים למעלה. כל הכבוד לכם, אלופים, מעולים, הגביע הוא שלכם. ילדים, נהניתי מאוד ללמד אתכם ולרקוד אתכם את הריקוד על המגרש. ניפגש בפרק הבא של קופצים לומדים. עד אז, תודה רבה לכם ולהתראות. קופצים לומדים עם דרור עמי. קופצים רוקדים עם דרור עמי, בערוץ הכוכבים וביוקיד.